אנחנו עוברים עכשיו לשמעון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שמעון. אהלן, ערב טוב, שי. פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים בכיכר הבימה, היכל התרבות בלב תל אביב. אני מקווה שאתם רואים את התמונה על המסך, כי בעיניי התמונה הזאת היא הסיפור של הביקור של הישראלים, הביקור ההיסטורי באמירויות. בתמונה שאתם רואים, אתם רואים ארבע עיתונאיות, נדמה לי לאב חרקוב, נועה לנדאו, גילי כהן וטלטל שם שלנו, שעוד מעט תהיה פה, אותות עליהם לבוש צנוע בכניסה למסגד. עכשיו, למה אני כל כך התפעלתי מהתמונה הזאת? ואני לא ציני ואני לא יורד על אף אחד מהן. יש לי תחושה שאם הם היו, חלק מהן לפחות, היו צריכות לכבד פה במדינת ישראל את הדת היהודית, היה להם יותר קשה. בואי ליטל. היה להם יותר קשה. הנה ליטל הגיע. היה להם הרבה יותר קשה. אבל כשהן נמצאות שם, וביוזמה שהימין עשה, והתחלה של שלום שהימין עושה, הן עושות את הדבר הזה. ולמה זה כל כך חשוב? כי במזרח התיכון אתה יכול לעשות הסכם שלום של בני אברהם, שבו אתה מכבד את הדת אחד של השני, ואת אלוקים של כולנו, ואת זה שבסוף היינו משפחה לפחות בתנך. או אתה יכול לבוא לפה, לייבא לפה, תפיסות אירופאיות מתנסות, שמנסות לחנך את כל הילידים ואת השבטים השונים, ואז אתה תיקשל. ולכן אני תמיד האמנתי, במיוחד עכשיו, שאם מישהו יכול לעשות פה באמת שלום אמת, זה רק הימין. מתוך כבוד לאחר, מתוך כבוד לעצמנו, לא מתוך בוז או זלזול בדת היהודית או בכל דת אחרת. וברגע שראיתי את התמונה הזאת, כל כך התפעלתי ואמרתי לעצמי, אם אין ככה לבושות ומכבדות מסגד, באמת יש פה סיכוי לשלום. ואני לא אומר את זה בציניות, ואני מקווה שהתפיסה הזאת של הכיבוד, כבוד והכיבוד הזה ימשיכו גם במדינת ישראל. ערב טוב, דורון נחמיה. ערב טוב. ערב טוב גם רן רזניק איתי. ערב טוב. מה שלומך? מצוין. אתה עורך דין. נכון. ואנחנו רוצים להתחיל עם הפרשה של נתאל בנדל, שחושף מה? היום נתאל בנדל חושף בעצם מה ש... פרק ב' של התנהלות תמוהה עד חריגה של הנהלת בתי המשפט. מה שהוא חשף היום זה בעצם עליית מדרגה, כאשר הנהלת בתי המשפט פנתה לגוגל ולמנועי חיפוש, על מנת להוריד כתבות עיתונאיות שבהם תוארו חדשות, ידיעות חדשותיות, ענייניות מאוד. לא הבנתי. שהנהלת בתי המשפט פנתה לגוגל במלוא חיפוש? לא הבנתי. הנהלת בתי המשפט שוב פונה לגוגל להוריד כתבות מכל מיני עיתונים שמדברות נגד בתי המשפט. לא, הן אפילו לא מדברות נגד בתי המשפט. כתבות שמתארות התפתחות של ידיעות לגבי שופטים או מועמדים לשפיטה, ומתארות בצורה עניינית וחדשותית. מה זה, האח הגדול? בגלל זה אמרתי תמועה עד חריגה והייתי עדין. לא, אבל אתה לא מגמד את זה בכתבות ביקורתיות. אלה כתבות, אלה כתבות, אלו כתבות. תראה, הוא צריך גם לדאוג לעצמו, בוא, אני מבין אותו. קודם כל נכון. תשמע, הוא צריך גם לדאוג לעצמו, אני הייתי בכנס לשכת עורכי הדין באילת. לא, אחרת אין סיפור. הם כולם פוחדים. אחרת אין סיפור, אם הם ירתו, ברור, זה לא ירתו סתם, לגנוז, להעלים מהעין הציבור. סתם כתבות, אז בוא נדבר על זה. אז מה בעצם, מה שבעצם הנהלת בתי המשפט ניסתה ליירט מהרשת, אלה היו כתבות שהתייחסו למועמדים לשפיטה, למשל, למועמד לשפיטה, שהייתה עליה ביקורת בנוגע להתנהלותה כפרקליטה. כתובת חדשה עניינית לחלוטין. כתבות ביקורתיות על שופטים ומערכת המשפט בישראל. ועל מועמדים בשפיטה. משהו באמת שאפילו לא היינו שמים לזה לב, אם זה לא היה עולה כרגע על הפרק. והנהלת בתי המשפט פנתה לכל מיני גופים על מנת ליירט את הכתבות האלה. זה היה ב-2015, 2016, גם ב-2018. לא כתבות מסיתות, לא כתבות שגובלות בפלילים, פשוט כתבות חדשותיות. וההתנהלות הזאת היא באמת התנהלות תמוהה, בעיקר על רקע ההגנה שאנחנו מכירים שבית המשפט נותן לעיתונאים. כי זה הרבה יותר מתמוהה. הם מנסים להעלים ולמחוק לציבור ובפני הציבור ביקורת על בתי המשפט. ביקורת על שופטים. ביקורת על שופטים מועמדים לשפיטה, נכון מאוד. עכשיו, אנחנו זוכרים שרק לפני כמה חודשים בגץ נתן הגנה מאוד מרחיבה לעיתונאים, אם אתם זוכרים את נושא איכוני השבק, כאשר זה הגיע לבגץ, ובגץ אמר שהוא ייתן הגנה מיוחדת לעיתונאים, שמה יחשפו מקורות. אבל כשזה מגיע לאותם עיתונאים, רק בחדשות או ידיעות ענייניות לחלוטין, לא עשתה, לגבי שופטים, פה המערכת עוצרת. חשבת חושבת, רק איפה מתחכמת, אבל אתה עורך דין, למדתי שנה משפטים,
ומתחכמים שם כל הזמן. אם יש תיק 4,000 על סיקור חיובי, האם מחיקת סיקור שלילי, לפי זה, זה לא סוג של בעייתי? זה, לא, זה בעייתי, לאו דווקא בהקשר של תיק 4,000, אבל זה בהחלט בעייתי בהקשרים, בהקשרים הרבה יותר בהקשרים הרבה יותר חמורים. לא צריכים ללכת, לא צריכים ללכת ל-4,000. תסביר. יש לך פה גוף של המדינה, הנהלת בתי המשפט, הוא לא זרוע אכיפה, שהוא פועל בעצם כיחידת אכיפה מטעם עצמו. זאת אומרת, הגוף הזה נתן לעצמו כוח לפנות לאותם גופים פרטיים, ולבקש מהם לגנוז ידיעות חדשותיות שמפריעות לו. עכשיו, האם אתם, אמרתי בפתח הדברים שזה פרק ב' בעצם של התנהלות. נכון, תסביר, זה התחיל ב-2015. יפה, זה התחיל ב-2015, מה שקרה שהגוף הזה, זה קוראים לו היחידה לפרסומים מכפישים. 2015 גם קם הגוף הזה בהנהלת בתי המשפט, שנועד למנוע פרסומים מכפישים כנגד שופטים. אוקיי? עכשיו, מה הוא עושה? הגוף הזה פונה באופן אישי לכל מיני אנשים פרטיים שמפרסמים ברשתות ידיעות את דעתם על שופטים, על בית המשפט, ואומר להם, תורידו את זה, פן יבולה לכם, אנחנו נוכל לפעול נגדכם. עכשיו, מה שחמור בפעולה הזאת, הם לא רק שהם פנו באופן אישי, לא, כל זה, אין להם סמכות, זה גוף מנהלתי, גוף אדמיניסטרטיבי, שהם גם הכינו לעצמם מאגר עם הפרטים של אותם אנשים שהעלו את הפרסומים ברשתות החברתיות, בפייסבוק ובטוויטר, ושמרו את המאגר הזה אצלם. עכשיו, המאגר הזה, ההכנה שלו, השמירה שלו, זה פעולה לא חוקית. פנתה ב-2018, כשהנושא הזה התפרסם ב-2018, פנתה התנועה למשילות ודמוקרטיה, ליועץ המשפטי אמרה, הלו, מה זה הגוף? הגוף הזה פה, מאחסן מאגר בלתי חוקי. היועץ המשפטי, כמובן, הכל בזהירות, מכיוון שזה אחים לנשק, זה ענת בתי המשפט, פונה אליהם ואומר, חבר'ה, יש פה בעיה, אתם לא יכולים להמשיך את זה, ובצעד די חריג, מקפיא את הפעילות שלהם. זאת אומרת, זה היה ברור שנעשה פה משהו בלתי חוקי. אז זה מה שהיה עד 2018, כאשר הם פעלו כיחידת אכיפה מטעם עצמם. היום אנחנו מגלים שבמקביל, הם גם פעלו על מנת להסיר ידיעות חדשותיות, לא סתם מגיבים בטוויטר. ומה עוד יותר חמור? שזה עוד הרבה יותר חמור, המהלך השני להסיר ידיעות. נכון, מישהו שלא עושה מחיר? רגע, אבל מה יותר חמור? אלוביץ'? שהם הסתירו את זה. זאת אומרת שכאשר הם הגיעו לדיון בכנסת, אני חושב שזה שזה קרה, זה לא פחות חמור מזה שהם הסתירו את זה, כי זה למחוק מהתודעה של הציבור את המידע הזה. ריקלין, זה למחוק ממש מהתודעה של הציבור את המידע הזה. תשמע, עכשיו אנחנו... או אם תרצה למחוק ביקורת על שופטים. אנחנו מקבלים גם מידע שהפרקליטות מודה שהתמלולים שהועברו לגבי אלוביץ' לסנגורים של נתניהו, הם לא תמלולים מדויקים. כן, האמת שאם אתה רוצה, אנחנו קופצים מנושא לנושא, אבל זה באותו נושא. לא, אני אגיד לך למה, זה אותו נושא. אתה יודע מה זה? הם פשוט עושים מה שהם רוצים. כן, לא יודע לגבי עושים מה שהם רוצים, עוד פעם אני הולך להיזהר, אני הולך להיזהר בלשוני. אני הולך להיזהר בלשוני. אבל אני אגיד לך, זה אותה מוטיבציה. זאת אומרת, אם אתה שואל מה המוטיבציה בעצם של בתי המשפט, הם מאמינים שהם the good guys, הם בני אור, יש בני חושר בחוץ, והם צריכים לשמור על הציבור. גם כששאלו את בתי המשפט, למה אתם עושים את זה? זה האינטרס הציבור. האינטרס הציבורי זה שלא יהיה ביקורת ציבורית. להביא תמלול לא מדויק לסנגורים של נתניהו. ועכשיו אתה הולך לפרקליטות. כן. לא, אתה שואל את השאלה מזוקקת ככה, הם לא יגידו שזה אינטרס ציבור. לא, לא, אז הנהלת בית המשפט תגיד שזה אינטרס ציבור. עכשיו, כשאתה מעביר את זה לפרקליטות, יפה, כשאתה מעביר את זה לפרקליטות, תראה, הפרקליטות מצויה בקרב חייה. אני לא חושב שהיה אי פעם תיק יותר קריטי לאמון הציבור בפרקליטות במדינת ישראל. לא היה דבר כזה. יש כזה דבר? עכשיו, כאשר המוטיבציה היא בשמיים, מוטיבציה שהפרקליטות היא בשמיים, לפעמים נעשות תקלות עם אופי כזה או אחר, לפעמים הם בשים לב, לפעמים הם בשים לב, לפעמים לא בשים לב, אבל בהחלט יכול להיות. תראה מה הבאתם לפה. אתם מחזיקים, אתם זה השמאל הישראלי, מחזיקים פרקליטות שבשם החוק והצדק משקרת, איבדה את אמון הציבור, בתי המשפט עושים פה מה שהם רוצים, כאילו אנחנו נמצאים בקגב. לא יודע, ולכן, אבל זה מגיע מאוטומטית, זה מגיע מאותה מוטיבציה. אפילו רזדין מסכים איתי, זה לא תקלה. אני העדין פה בשלישייה הזאת, אני העדין. אתה עורך דין, אתה צריך לדעת לעצמך. אבל הנקודה היא שחלק מתרגיל, הרי מאיפה זה הגיע בך? מה זה התמליל הזה? חשוב להגיד, מאיפה זה מגיע? הרי עשו תרגיל חקירה, ניסו, אנחנו מדברים על תיק 4,000, על התיק הכי כבד, על התיק של השוחד, ובתיק הזה מנסים להראות שנתניהו במודע נתן, קיבל שוחד. עכשיו, כדי להראות את זה, הם צריכים עד שיגיד את זה. מי העד הזה? אלוביץ'. כן. איך מגיעים לאלוביץ'? מפרידים בינו לבין העורך דין שלו. איך מפרידים בינו לבין העורך דין שלו? משתמשים בבן שלו. איך משתמשים בבן שלו? מהלכים אליו אימים. והפרוטוקול כן. הזה, שיש לו חלקים חסרים, זה הפרוטוקול בין החוקרת לאלוביץ', כן. שהחלקים החסרים, יכול להיות שהם בדיוק אותם חלקים שבהם מלכו אימים על הבן של כן. אלוביץ', בשביל להציל את אבא שלו. ולכן באמת יש פה משהו שהוא מאוד כבד ומאוד חשוד, ואנחנו נגלה עד כמה זה משפיע על המשפט של נתניהו.
ועל כמה זה משפיע על התודעה שלנו. ואפילו יותר חשוב מזה. האם זה נותן נקודות לנתניהו במשפט שלו? נתניהו בהחלט, נתניהו ואלוביץ', אנחנו מדברים פה בעיקר גם על אלוביץ', נתניהו ואלוביץ' הולכים לעשות שימוש בנקודה הזאת, בשביל להראות את עודף מוטיבציה של הפרקליטות, וגם את אכיפת, ויכול להיות טענה לאכיפה בררנית. בינינו, אין לנתניהו סיכוי. אני לא יודע, תיק 4000 זה דווקא תיק שהוא קצת צולע, אתה לא יכול לדעת. בינינו אין לו סיכוי. ערב טוב ליוסי קופרווסר, תודה רבה לך. בבקשה. ערב טוב ליוסי קופרווסר. ערב טוב. לשעבר בכיר באמן, בוא נתחיל איתך מהפעולה האחרונה שאנחנו מתבשרים אליה בסוריה. כמה מילים, כמה פרטים, מה אתה יכול לספר על זה אם אתה יודע? מה שיש בגלוי, כלומר שהייתה תקיפה על מספר יעדים בדרום סוריה, סמוך לשדה התעופה הבינלאומי של דמשק ובאזור דרה, נהרגו כ-11 איש, וביניהם 3 פעילי מיליציות איראניות, ככה נאמר, זה הדיווח. אוקיי, אני רוצה לעבור איתך דווקא על הדברים שנסראללה אומר. תגיד לי, זה לא קצת חוצפה, לא קצת איבדנו את זה, שנסראללה אומר, חייל שלכם תמורת מחבל שלי, והוא מדבר את זה, אומר את זה בשחצנות, ומה הולך פה, תגיד לי? מה קורה פה? אנחנו במאפיה? זה מעניין של מאפיה, יש מאבק על כללי המשחק. בלבנון, למשל, כללי המשחק כבר מזמן נקבעו, שאם אנחנו פוגעים באנשי חיזבאללה, הם רואים את עצמם מחויבים להגיב. בסוריה, הכלל הזה לא היה קיים, לא קיים עד היום, והתובנה היא שישראל יש לה חופש פעולה בסוריה נגד המאמץ האיראני להתבסס בסוריה ונגד הניסיון של איראן להשתמש בשטח הסורי כנתיב להובלת אמצעים לחיזוקו של חיזבאללה. וישראל עושה את זה כל הזמן ואף אחד לא מגיב. פה כיוון שנפגע פעיל חיזבאללה. כלומר יוסי, הם מנסים לשנות את המשוואה. הם מנסים לקבע משוואה. המשוואה הזאת לא הייתה ברורה. פה היה מרכיב לא ברור במשוואה. כי לא פגענו בהרבה אנשי חיזבאללה בתקיפות בסוריה. ופה, כיוון שנפגע פעיל חיזבאללה, הם רצו לקבע איזשהו כלל משחק שאומר, אם נפגע איש שלנו בסוריה, במסגרת הפעילות שלכם, אז אנחנו מגיבים גם כן. וזהו שינוי בכללי המשחק, כן? כי על הכלל הזה לא היה קיים. ישראל כבר הייתה רגישה לעניין הזה, ראינו את התקיפה לפני כ3 חודשים, שבה תקפנו איזה רכב של חיזבאללה שהוביל כנראה איזה ציוד, לכיוון לבנון, וישראל נזהרה לא לפגוע ברכב עם אנשיו, היא פגעה לפני הרכב, נתנה לאנשיו לעצוב, ואז פגעה ברכב, מה שמצביע על כך שישראל הייתה ערה לכך שיש פה איזה לקונה, ולא חייבים להביא אותה לידי הכרעה. הפגיעה בפעיל חיזבאללה בפעם השנייה, חייבה את חיזבאללה להחליט האם הם נותנים לעניין לעבור, ובזה נותנים בעצם אור ירוק לישראל להמשיך לפעול נגד פעילים שלהם בסוריה, או שהם מגיבים כדי להבהיר שכללי המשחק שתקפים בלבנון, בהקשר של פעיליהם, יהיו תקפים גם בסוריה. על זה המערכה כרגע. בוא נמשיך במטס שלנו לדרום, דעתך על ההסכם עם החמאס, מה אתה אומר על זה? אני חושב שזה לא יהיה פתרון. זה יחזור על עצמו שוב התהליך הזה, ואני חושב שבהקשר למשגרי בלוני התבערה, אנחנו צריכים לפגוע בהם. זה ייתן התראה יותר חד משמעית ויותר מהירה, מאשר הדרך שלקח לנו הפעם להגיע להסדר כ3 שבועות, שבהם פרצו עשרות צריפות מדי יום, זה נראה לי לא הגיוני שישראל יכולה להשלים מצב כזה. היא אומנם נקטה צעדי תגובה, גם הפסקת הכנסת הסחורות, גם הפגיעה ב-100 מטרות של חמאס, הכל כואב, אני מניח, גם לחמאס, אבל לא מספיק כואב כדי לשכנע אותו לוותר, ובסופו של דבר החמאס יוצא לא עם הישג משמעותי, בסך הכל חזרנו פחות או יותר לאיפה שהיינו קודם לכן, אבל עם הבהרה שישראל מאוד זהירה בהפעלת הכוח נגדו, ולכן בפעם הבאה שהוא יהיה בלחץ, הוא יוכל לשוב ולנסות להפעיל את אותם כלים פעם נוספת, וזה חבל. היינו יכולים לנצל את ההזדמנות הזו כדי להקות בצורה יותר נמרצת. ברקע יש גם כל הנושא של הקורונה שמתפשטת בעזה, ולכן גם אנחנו היינו יותר זהירים, וגם החמאס נאלץ להיות בסופו של דבר יותר זהיר, בגלל ההתפשטות המחודשת של הקורונה שם. יוסי קופרווסר, תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרסומות, תכף תהיה איתנו פה ליטל שמש. אל תלכו לשום מקום. תודה.
אהלן, חזרתם אלינו, ונמצאת איתנו ליטל שמש, ערב טוב. ערב טוב. שימון, הגעתי לכאן ישר מנתב"ג, עוד לפני המקלחת של אחרי אבו דאבי. כי התגעגעת אליי. גם. מי חילץ אותך מהארמון? אני היום צייצתי, ראיתי אישה עם כל הדברים, בארמון של החליף מאבו דאבי משהו. המסגד של שייח זייד, כן. המסגד. תגידי, ליטל, הסרתם את הרשת, עשיתם אתם את הביקור. עשינו את הביקור, עשינו, כל הצייצנים למיניהם עשו, אני לא יודעת, נכון, נכון, ראו תמונה, יש שם תמונה של ארבע עיתונאיות, נועה לנדאו, גילי כהן, להב חרקו ואת. קודם כל, איך המקומיים, הם רואים את התמונה הזאת, איך הם מגיבים? אני לא יודעת מה התגובות שלהם על התמונה, אני לא הספקתי לדבר שם עם המקומיים, אני יכולה להגיד לך מה התגובות שלהם אלינו. כן. למשלחת הישראלית שהגיעה. שים לב איך היא בציניות יורדת עליי. אני אגיד לך דבר כזה. זה פוגע בי גם. ממש, כן. אני אגיד לך דבר כזה. באלגנטיות. צינית, אבל באלגנטיות. כן, יש לה את זה. קודם כל היה ביקור מאוד מאוד קצר, 24 שעות, זה הכל. כלומר, היינו בביקור מאוד אינטנסיבי, פגישות עם בכירים בממשל, פגישות שונות עם כמה שיכולנו עם אמירתים. ההתרשמות שלי, אנשים סופר נחמדים, סופר מסבירי פנים. שלום חם, רוצים שלום. שלום חם, שמחים שישראלים מגיעים לשם. הם גם באופיים אנשים מאוד מאוד פתוחים, מאוד מזכירים את הישראלים. כלומר, מריצים איתך דחקו, צוחקים איתך, מדברים איתך על תל אביב ועל ירושלים. נורא נורא כיף להיות רוצים לבוא לבקר בישראל? רוצים לבוא לבקר, עשו כבר גוגל לבדוק על מסעדות בתל אביב. נורא נורא, ממש ככה כבר. נו, עוד מעט תראה פה כל מיני איך בעל. אבל אתם יודעים לא, מה יקרה, יהיו פה, של ריקלין יהיו פה שמאלנים, יהיו פה שמאלנים שיגידו רוצים שלום, כאילו הם יראו אותם, וזה גם לא יספיק להם. תגידי, אתם בעצם, עצם הביקור הזה, הביקור זה עצם החשיבות. נכון. בינינו, עשיתם שם שופינג קצת, נהניתם? התשובה היא לא. זהו שלא, כבר ביררתי, לא שופינג. רן ישר שאל אותי עם החולצה משם, שאלתי אותו אם זה בגלל שהיא נראית לו ערבית. אבל אני מסתבך פה בכל כך הרבה דברים. אתה לא יודע במה אתה מסתבך. אני הולך על המצוק ואני לא נופל. טוב, בואו. אני הולך על המצוק. מי עולי מי יצרי ואולי מי יוצרי. רגע, ריקלין, אתה היית בלא מעט משלחות דיפלומטיות, וזה הזמן לספר לצופים שלנו איך זה נראה באמת בשטח. אין זמן לכלום. עוברים רצים. מפגישה לפגישה, כן. מפגישה לפגישה. לא רואים קניונים, לא רואים אנשים. בטח לא ב-24 שעות. אז הלכתם למסגד שהיה לכם זמן פנוי? הלכנו למסגד כדי שיראו לנו איזשהו משהו אחד תרבותי. זה הסיפור. אחד, זה הסיפור, כן. אבל לא, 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 לא באמת ראיתי את העיר. לתחושתי גם ממבט חטוף, זה לא דובאי. צריך להבין, אבו דאבי זה לא דובאי. דובאי היא התל אביב של איחוד האמירויות. אבו דאבי היא יותר ירושלים. שם יושבים משרדי הממשלה. משרדי הממשלה, בדיוק. מבחינת תיירותית, אני חושבת שישראלים ייסעו לדובאי, פחות לאבו דאבי. ופחות לאבו דאבי. יעקב נגל, שהיה ראש המל"ל, פרופסור נגל, היה פה אתמול, והוא סיפר על זה שהייתה פגישה גם עם משלחת מסעודיה. שאת תשמעי, כשאת לא היית פה, לי אנשים אומרים שאחת הבאות בתור האפשרויות זה ערב הסעודית. והוא אמר לי, לבדוק איתך, שתהיה פה, כי הוא ידע, כי הוא איש מודיעין ותיק. איזה דרג של משלחת סעודית הגיעה אתמול, את יודעת? לא, אנחנו לא קיבלנו מידע לא קיבלתם מידע. על המשלחת הסעודית בכלל. לא קיבלנו מידע על המשלחת הסעודית, אוקיי. ואני יכולה להגיד לך שממש לפני שאמרנו בשדה התעופה נפגשנו עם בכיר במשרד החוץ האמירתי, ראש תחום מדיניות, והוא אמר לנו שם דברים מאוד מאוד מעניינים. הוא דיבר קודם כל על עסקת ה-F-35, והוא אומר, היא הייתה על השולחן עוד הרבה לפני שהכנסתם את כל הסיפור הזה של ישראל וההסכם, כלומר, לא התבנו שום דבר, אנחנו מבחינתנו זקוקים למטוסים הללו בכל מקרה. שאלנו אותו על תוכנית החלטה הריבונות, הוא אמר שם, נותן כותרת מאוד מעניינת, הוא אמר, אנחנו קיבלנו הבטחה גם מישראל וגם האמריקאים שכרגע תוכנית החלת הריבונות היא לא על השולחן. זאת כותרת מעניינת מאוד, כי לאורך כל הדרך הממשלה אמרה שזה לא קשור דבר בדבר, כרגע מתמקדים בהסכם השלום. כותרת מעניינת, אבל בשורה התחתונה אגב, זה תנאי סעודי לפי מקורותיי, מה שאומרים לי מעניין. MBS, את יודעת ש-MBS ו-MBS, כאילו מוחמד בן זיאד ומוחמד בן סלמן, כן. הם שניהם רוצים הסכם שלום, גם מוחמד בן סלמן. הבנתי שאביו החולה מתנגד, כדי שבכלל יהיו שיחות, כדי שיהיה סיכוי לעשות חתימה באוקטובר. כן. אספר לך שתדעי שמדובר על להפעיל מנוף לחץ, שבו האמריקאים אומרים לסעודים, אם אתם רוצים שאנחנו נשאר ולא יבוא ביידן, שיקל על העיצומים מהאיראנים, כן. תעשו הסכם שלום שיחזק ויתן עוד סיכוי לטראמפ לנצח, ויש בחריין תעשו הסכם שלום עם הישראלים. תעשו הסכם שלום, בחריין אפשרית, אומן אפשרית. אבל הסיפור הגדול ביותר באמת, זה ערב הסעודית, זה הפרס הגדול,
גם מה שקרה עם האמירויות לא היה קורה בלי אישור של MBS. העובדה שנסענו מעל סעודיה, העובדה שהטיסה... פעם ראשונה. פעם ראשונה שחברה ישראלית נוסעת מעל סעודיה, באישור סעודיה, הטיסה של 3 שעות בלבד במקום 7-8 שעות. ואני אגיד לך יותר מזה, גם הסיפור של הסיפור הפלסטיני, כי שאלנו אותו, מה עמדתכם לאורך השנים, ציטטתם בפלסטינים, מה עמדתכם בעניין הזה? והוא אמר, לא זזנו במילימטר ממה שחשבנו עד עכשיו. אנחנו כן חושבים שצריך לפתור את הסוגיה. פשוט כרגע זה פחות מעניין אותם. כרגע מעניין אותם השותפות האסטרטגית הזו, מעניין אותם לחתום הסכמים, לעזור לכלכלה של איחוד האמירויות, בדרך הזו גם לעזור לכלכלה הישראלית. וצריך להגיד, כל הדברים האלה היו מתחת לפני השטח, למעלה מעשור. תגידי, לא שכחת משהו? מה שכחתי? להגיד תודה למישהו שעזר לך לטוס? צריך להגיד. זה קצת פוגע. צריך להגיד ש... אני חשבתי שכל הציוצים שלי וכל הבלגן שאני מארגן, בסוף יגיד לי, ריקלין, תבוא. אנחנו... בסוף פונים לניטת שמש. האלופה, צריך להגיד. ריקלין, זה היה... אני שמח שטס. ריקלין, זה היה מאמץ משותף. אני ימים ארוכים יושבת על השגרירות האמריקאית. האמת, זה בעיקר מאמץ שלך, בוא נגיד את האמת. ושיחקת עם לחץ מאוד גדול, ואני אגיד לך, לפני הטיסה, אני עשיתי בדיקת קורונה ב-2 בלילה, כדי שיאפשרו לי לטוס, אני לא ישנתי בלילה שלפני הטיסה. אני לא יודע מה את יודעת, יורם כהן נסע במיוחד אליי, וחסר רק ב-5 בבוקר. אני יודעת. והוא הראה לך איך להפעיל את הלייביו, כל הכבוד לך, כי אני לא צריכתי לעשות את זה. אני גם לא צריכתי להפעיל את הלייביו. אז יפעיל לך את זה. עשיתי עם האייפון שלי. תותחית. משק כנפי ההיסטוריה, נכון? אנחנו עושים שתי הפסקה עם רזניק, אנחנו רוצים להכניס את ברקו, אז תישארי פה, כי אנחנו רוצים להמשיך את ה... בוא נדבר טיפה על קורונה, כן. נריב קצת, נעשה את הטקס כן. המקובל שלנו. לא, אנחנו לא נריב ולא נעשה טקס. אוקיי. דבר. כמה אני צריך להיות מודאג מליטל שמש, שחזרה עכשיו, ממדינת המפרציות, ויושבת לידי, בלי מסכה אגב. טוב, היא יושבת בלי מסכה, אצלך בכלל יושבים בלי מסכות באולפן או במקום השידור. תשנה, אני אגיד לך, לא. בוא נדבר בצורות, אני מבולבל. מצד אחד אני שומע צפי, שתהיה עלייה בתחלואה הקשה, מספר המתים מכפיל את עצמו רק בחודש האחרון. מצד שני, אני שומע מחקר אחר שאומר, אנחנו לקראת חסינות עדר, תמתינו, טוב, אוקיי. לא צריך סגר בחגים. טוב. תעשה לנו סדר, כי ככל שעבר פרופורציה. הזמן, רזניק, נו. ככל שעבר הזמן, אני אומר, שנראה לי שאף אחד לא יודע כלום על הקורונה הזאת. טוב. חוצים ממך, כמובן. אוקיי, נכון. וליטל. ליטל, ברור. לא, שנינו. אולי נתחיל דווקא מאיזה פרופורציה, מאיטליה. דרור הידר, שגריר ישראל באיטליה, חזר לפני כמה שבועות לבקר את משפחתו, כי משפחתו בו בישראל, הוא היה חצי שנה ברציפות באיטליה, וסיפר שבאיטליה, זאת שאנחנו יודעים מה קרה בתחילת הגל הראשון, הודיע ראש הממשלה, שאם באיטליה היו יותר בכל איטליה הגדולה, יותר מ-1,000 נדבקים חדשים ביום, איטליה תיכנס לסגר. בישראל, ריקלין, יש פי 2 כבר חודש וחצי, אוקיי? כשאני מזכיר לך, לפני שאתה אומר לי, נו, שנתניהו אמר שהוא מבקש, רוצה, שואף, אני אגיד, שיהיו 400 בראשון לספטמבר, בגלל פתיחת שנת הלימודים, 400 ביום. וזה לא קרה. אנחנו לא במצב טוב, אין שום חסינות, לא, תקשיב לי רגע. וישרו להורים לבוא עם הילדים. לא, אני פשוט לא מבין כלום. לא, אבל תקשיב לי רגע, כי אתה לא מבין כלום, אתה גם עושה את עצמך שאתה לא מבין כלום. אני באמת, אני איש כל כך פשוט. ככה, אחד, אין חסינות ואין עדר בינתיים. לא פה ולא בכלל. אין, בינתיים זה לא נוצר. וכולם מקווים שיהיה, אין את זה. שתיים, אנחנו יציבים מבחינת המספר הגבוה והמדאיג. הוא לא עולה, אבל הוא גם לא יורד. היום היו יותר מ-2,000. יש כבר כמעט, יש בין 15 ל-20 נפטרים ביום, כמעט כבר 1,000, עוד יומיים, 3. אני פשוט זוכר את הכותרות אצלי בעיתון, רק לפני שבועיים על 500, אנחנו ב-1,000. במדינה כזו קטנה כמו מדינת ישראל, יש משמעות לעיר אדומה ועיר ירוקה, שתוך 5 דקות אתה עובר מעיר לעיר? אתה יודע למה יש לזה משמעות? למה? אני לא חושב שתוכנית הרמזור היא מוצלחת. רמזור זה ארטיק. נכון. רק ארטיק. אבל אני אגיד לך למה יש לזה משמעות. כי זה הניסיון, אם תרצה האחרון, של מדינת ישראל, במקרה הזה פרופסור רוני גמזו, לא להיכנס לסגר כללי לכל מדינת ישראל. הוא אומר, יש את זה גם, יש מדינות בעולם שעושות את זה, אנחנו נטפל קודם כל או רק באזורים, ביישובים, בשכונות, שהן נגועות בקורונה. ואת זה... צריך לעשות, אחד, לא בלילה האחרון, לפני פתיחת שנת לימודים. אבל זה מה שקרה. נכון. ושתיים, עוד עימות מול שר החינוך, שלא רוצה שהערים האדומות ייסגרו. וכך, אם זה יימשך, ניכנס לסגר. לפני החגים, בחגים, אחרי החגים, לא תהיה ברירה. מה, בראש השנה?
אולי אפילו בראש השנה, כן? כן, אתה מאמין שבאמת יהיה סגר לקראת ראש השנה? תראה, אנחנו לא יודעים אם אנחנו משתמשים באותו מונח של סגר. יהיו הגבלות, תהיה דרישה, אולי אפילו החלטת ממשלה, כמו בפסח, לחגוג רק במשפחות גרעיניות, כן? אני לא חושב שיהיה סגר במובן של הגבלות תנועה כמו בפסח, אבל יהיו הגבלות של, של, של התכנסויות משפחתיות בחגים, כן? אוקיי, לימודים בערים אדומות. מה איתם? יהיו או לא? לא, כל עוד הן אדומות, לא. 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 למה אתה רוצה שיהיו? לא, למה אתה מתפלא? כי איך זה יהיה? זאת אומרת, בחלק ילמדו, חלק יעשו בגרות, כאילו נעשה פה כמה סקציות, אני לא מבין. לא יודע. קצב ההידבקות בקורונה בישראל הוא מהגבוהים בעולם. לא רק יחסית, כבר כמעט מספרית. אמרתי לך על איטליה, שיש בה 60, 50, תגידו אתם, עשרות מיליוני בני אדם, אצלם יותר מאלף זה סגר בכל המדינה. אצלנו 2,000 עם 9 מיליון אזרחים, זה כלום, אין כרגע כלום. יש רק איומים של רוני גמזו שאולי ניכנס לסגר, כי הוא גם לא רוצה סגר. תגידי. לא תהיה ברירה, רגע, לחגוג למיטב הערכתי את ראש השנה במשפחות גרעיניות, ולא ליצור את אותם התקהלויות שכולם כל כך רוצים אותם ורגילים להם ביום הכיפורים ובחגי ישראל. כשאתה מדבר על התקהלויות, זה כולל את ההפגנות בבלפור? אוקיי. אז אני אענה לך. חבר'ה, אני מצטער ששאלתי, אסור לדבר ככה. לא, מותר. אפשר לדבר על אומן. אפשר לדבר על הדתיים. אתה שם לב שכרגיל אתה שואל ועונה... אפשר לדבר על סליחות. אתה שואל ועונה לעצמך. אסור לדבר על ההפגנות של השמאל. השמאל זה ליגה אחרת. אבל... לשמאל אסור מקטזיות. לשמאל יש פה עוד כל הפגנה מיוחד. הקורונה היא שונה אצל השמאל. אמרת מקודם חיסון של עדר? אצל השמאל יהיה חיסון עדר הכי קל. אני אגיד לך למה. נו. כי הם עדר. לא. הם מושטים כמו עדר. לא, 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 לא. הם כולם אומרים את אותו הדבר כמו עדר. אתה שואל או עונה? למה האפליה הזאת? אתה שואל או עונה? שואל, למה האפליה? לא, הבעיה שאתה עונה. אז אני אגיד... למה אפליה? תענה לי. אני אענה לך בשתי מובנים. אחד, הזכרתי בקודם רוחות משפחתיות ובתי כנסת, בתוך בית כנסת, לא בחוץ לבית כנסת, יש הבדל, וזה בכל העולם, בין חוץ לפנים, יש הבדל בין מה שעושים בתוך בתים ואולמות, ואתה מסמס עכשיו לשמאל בינתיים או לימין? לא, אני מסמס לשידור שלא מתקשר אליי. יפה. כותב לי תענה והם לא מתקשרים. ריקלין, ריקלין, יש הבדל בין חוץ לפנים, אני לא בא להגן על הפגנות, אבל אני אומר, יש הבדל בין חוץ לפנים, ויש דברים שהם כל כך חשובים. ריקלין, כן. תקשיב לי רגע. שומע, שומע. וסליחה על הביטוי. כן. בדמוקרטיה, אוקיי? שמוכנים להתיר אותם, גם אם יש להם משמעות בקורס. רגע, כלומר, כן. בדמוקרטיה ישראלית... רגע, למה זה נשמע לך כל כך מופרח? כי אני רוצה להבין. ועוד איטל מחייכת מעל... אני שמח שאתה שם את דברי הצביעות על השולחן. יש לי הערה לעניין הזה. מותר להפגין, כי זה חשוב לדמוקרטיה הישראלית, ותפילה לקדוש ברוך הוא, זה לא חשוב? רגע, מישהו אוסר על תפילה? אתה אמרת. אני אסרתי על תפילה? 20. בתוך בית כנסת 20? נו, בסדר, בתוך בית כנסת. אגב, בשבוע שעבר, אפרופו דמוקרטיה, בשבוע שעבר, הסנאט בברלין החליט לאסור על ההפגנות נגד הקורונה, כי לא... ובית המשפט העליון, מה החליט? כי לא עמדו שם. ומה החליט בית המשפט העליון? כי לא עמדו בלחץ. לא, הגרמני, להתיר. אתה הדבוקט של הקורונה, ואתה מתיר את ההפגנות האלה? לא, אני לא מתיר, אני מסביר לך. לא, אבל אני אומרת, אבל ברגע שהממשלה רואה שזה מסכן את בריאות הציבור, היא יכולה להחליט, לצמצם, להגביל. איך הציבור מתייחס ברצינות לתקנות אם הם רואים את מה שקורה בבלפור? אני אגיד לך יותר מזה, ריקלין. לא רק הממשלה, גם התקשורת, שמעת מישהו בתקשורת מבקר את זה? לא. מבקר את ההפגנות, מבקר את ההדבקות, מבקר את ההתגודדות ההמונית? אני לא. לא, למעט ההפגנה הראשונה אז בכיכר רבין ששמרו, מאז זה לא קרה. רן רזניק, תודה רבה לך. זהו, סיימתי? לא, אני לא הולך. בוא נה, היית פוגעים את זה. אני אגיד לך למה. א', שטח משוחרר לא יוחזר. יפה. יפה. רן רזניק, תודה רבה לך, ערב טוב. פשוט מר ברקו צריך להיכנס. תודה. בבקשה. ליטל. כן. איך הייתה האווירה בקרב העיתונאים שם? איך הם, מה הם דיברו? האם הם התפעמו כולם, או שזה... רק... מה הבעיה בתל אביב? למה, זה שלך? זה של סבא שלך פה? זה לא מדינת תל אביב, זה עיר תל אביב. זה לא שלך, ולא של סבא שלך, ואתה חוצפן. ותסביר לו גם... אתה מפריע לשידור. תסביר לו ששנינו... אתה חוצפן. אתה חוצפן ואתה מפריע לשידור. ושנינו תושבי העיר. ריקלין, שנינו תושבי העיר. דרכונים למה, מי אתה? לך אתה לגרמניה, תחזור עם דרכונים. אז קדימה, למה אתם מחכים? וואו. קדימה. למה אתם מחכים? וואו, וואו. סליחה. פשוט אנשים אומרים לנו לא לשדר פה. לשדר מהשומרון. כששנינו, אגב... לשדר מהשומרון, אל תבואו לפה. אני לא שולח לגרמניה אפילו אנשים... לא, אנשים הולכים למילקי, לא, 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 לא למשהו אחר.
אנשים הולכים לקנות מילקי. אני בן של ניצולי שואה. לא, הוא לא התכוון לזה ככה. לא דיברתי על גרמניה. שמעון, זה גם יפה. זה גם יפה שמגרשים אותנו מהעיר. אני מדבר על המילקי. חס ושלום, חס וחלילה. שמעון, זה גם יפה. אני מעולם לא מדבר על חס וחלילה. זה יפה שמגרשים אותנו מהעיר ששנינו גרים בה, כן? זה עיר שנולדתי בה. פה למדתי בתיכון, לא משנה, אין לי כוח כבר לדבר על זה. זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. ליטל, האם הייתה התרגשות בקרב כל חלקי המשלחת? או פחות? אני חושבת שכן, אני באמת שמעתי את הדיווחים מהצד, כולם התרגשו. הייתי בלא מעט משלחות של ראש הממשלה הזאת, באמת הייתה משלחת אחרת. קודם כל משלחת בלי ראש הממשלה, אבל אירוע היסטורי, אתה מרגיש חלק מאירוע היסטורי גדול, שלום בין שתי מדינות, שלום אמיתי, שלום בין חברים, שלום של, של, שבא מאינטרסים משותפים, מרצון, שכל האזור הזה יפרח. אירוע היסטורי לכל הדעות, העובדה שמערכים אותך, נחתנו שם בטרמינל המלכותי, בשדה התעופה, באים כל הנציגים לקבל אותנו בשדה, מערכים אותנו, אירוח באמת לילה ולילה, איך אפשר שלא להתרגש? אתה חווה את ההיסטוריה על בשרך, באמת, מרגש. ליטל, אומרים לי להגיד לך תודה רבה, כי רוצים אותך גם לחדשות, אבל כן. בכל אופן העורכת שואל אותי שאלה אחת, כן. אבל תגיד את האמת, כמה גמלים הציעו עלייך? עוד לא הגעתי לגמלים, אבל אני מעריכה מחדש את החום של תל אביב, כי אחרי החום של אבו מה, דאבי... מה, שמה... 40-50, אתה לא נושם, לא נושם. ליטל שמש, ברוכה הבאה לארץ ישראל, יישר כוח גדול על הדיווח, ואם לא נתראה, אז כתיבה וחתימה טובה. תודה רבה, טובה. שימון. למרות שאנחנו באותו קבוצת וואטסאפ. אה, אוקיי. תודה רבה, ליטל שמש. שימון. ערב טוב לרובן ברקו, מזרחן. ערב טוב. מה שלומך? מצוין, בנסיבות הקיימות. בנסיבות הקיימות. תגיד לי, מה אתה אומר זה שצעקו לנו ללכת מפה? תראה, זה חלק מבועה שחושבת שהיא חזות הכל. כן. בועה שחושבת שהיא חזות הכל, ומבחינתם הבועה זו מזועה טריטוריאלית עם תל אביב. וכל מה שלא תל אביב זה שומרון, ובעצם הזיקה הזאת היא בעצם שואפת להגלות יהודים מארצם. זה לא תחושה גם שהכל שייך לסבתא שלהם? זה בסדר, הכל שייך לסבתא שלהם, זה תקין. אבל גם סבתא שלי. בראבו. או שלא... בדיוק, זה גם סבתא שלך. זה סבתא שלי. ולכן אני טוען שהדיבור הפטרוני הזה הוא בעצם חושב שממלכת תל אביב היא ממלכה שיש בה בועה, וכל מי שלא חושב כמוהם, הוא צריך לגלות. בעצם זאת הפטרונות הטוטליטרית בהתגלמותה, המיקרו-קוסמוס הזה שראית, אבל חבל להקדיש... יאללה, חבל להקדיש את זה, בוא נדבר תכלס. תגיד לי, כמה מאחד עד בנימין נתניהו אתה מתרגש מפריצת הדרך עם האמירויות? אני חושב שפריצת הדרך עם האמירויות זה אירוע שלא משקף רק איזושהי הבקעה חשובה מבחינת ישראל, היא הבנה עולמית... שנפל דבר, ויש פה איזה זעזוע טקטוני. זעזוע טקטוני? טקטוני, ואני אסביר מהו. כי מדינות המפרץ הבינו, אולי במאוחר, לאחר שהולעתו בסיפורים על שחרור פלסטין על ידי איראן, וחלקן אפילו נטו לאחים המוסלמים, שזה כותב אחר של הרדיקליזם האסלאמי, מדינות המפרץ, מדינות ערב, הבינו בעצם שאיראן וטורקיה... שני כתבים של אסלאם רדיקלי מאיימות עליהם אשכרה. ולכן התפיסה הזאת של מטריה שתחתה חוסים מדינות המפרץ ושותפים בה, שנינו יחד תחת מטריה אחת, במקרה הזה שלושה תחת מטריה, זה מדינות המפרץ, ארצות הברית וישראל, זהו השינוי הטקטוני הגדול, ואל תשכח שעד לא מזמן גורמים בסעודיה נחשדו כמי שתומכים באסלאם הרדיקלי, מסעודיה יצאו הוגי דעות. צריך להגיד, אוסמה בן לאדן, הוואבי. למשל. הוואבי, התנועה קיצונית. והסעודים עברו איזשהו שינוי דוקטרינרי, והם פותחים מכללות לשינוי רעיוני. וגם נותנים לנשים, נדמה לי, זכות בחירה, ונותנים להם לנסוע. כן, אלה יהיו תהליכים איתי. זה MBS. תשמע, בוא נדבר על הפרס הגדול, שזה באמת ערב הסעודית. מקורותיי בליטה אומרים שהמאבק עכשיו הוא לנסות להביא באוקטובר לאיזו הצהרה משותפת בין ישראל לערב הסעודית. מה אתה אומר על זה? תראה, אני יכול רק לנחש, אבל אני יכול להעריך לפני הניחוש שסעודיה יש לה אינטרס דומה בדיוק למדינות המפרץ האחרות, כמו לאיחוד האמירויות, להתגבש תחת המטריה... עד כמה זה דרמטי? דבר איתי לצופה שלא מבין מזרחנות. לא, לא, כמה זה דרמטי וכמה זה משפיע? זה ישפיע, אבל זה סולם רב שלבים. תסביר. סעודיה היא בעצם הסמל, הסימבול של האסלאם הסוני.
זאת אומרת, היא בעצם מקרינה לכל מאמיני האסלאם הסוני שעולים אליה לרגל. היא שומרת המקומות הקדושים, כמובן. בדיוק. בינתיים שומרת המקומות הקדושים לאסלאם במכה ומדינה, וירדן, יש לה את ההצלה הישראלית לנהל את המקום הקדוש לאסלאם באל-אקסה, זה ניהול אדמיניסטרטיבי כן. בלבד, הריבונות כמובן של ישראל. לכן, כשאני מדבר על סעודיה כמדינה שסימלה ועדיין מסמלת, כנראה תסמל גם לעתיד את ההצלה ואת הרוח של האסלאם הסוני, היא תחכה עד שיבצרו עוד כמה שלבים, כך אני מעריך, שיספקו ביטחון, זה קוראים לזה ניסוי ותהייה. איך זה יעבור עם האמירויות? עוד שלב, סעודיה היא חלק משלבי הסולם לנורמליזציה, שכמובן, ושלום, כמובן, גם במובן האסלאמי הדוקטרינרי, זה פריצת דרך, כי כאשר האסלאם הסוני מבין שישראל איננה האויב, וכל מה ש... ואיננה התופעת בר חלוף, אלא היא פה להישאר. בראבו, ולא ניתן להביס אותה. וכל החלומות וכל פרשני החדיף למיניהם שמנבאים... החדיף זה כמובן המסורת. המסורת שמדבר לחומרה על חיסולה של מדינת ישראל, ומנגד מסורות אסלאמיות שמסבירות, כולל פסוקי קוראן ברורים. הסורות בקוראן זה... הארץ היא של בני ישראל. וזה גם חזון שהישראלים, בני ישראל יחזרו ויבנו אותה. אם תרצה אני אפילו אצטט לך את הפסוק הזה. ולכן ההסכם נקרא הסכם בני אברהם, אבל אנחנו צריכים לעבור לפרסומות. רובן ברקו, תודה רבה לך, נעמת לנו מאוד. מודה לך על הדקות הקסומות בחברתך. דקות נפלאות לדעתי. אתה רוצה להמשיך את זה או שאני צריך פרסומות? חצי רעם יבש היה כעץ. יפה, תודה. פרסומות, תחזרו אלינו מיד. חזרתם אלינו כאן בלב תל אביב, אלן קובי ברדה, מומחה לפוליטיקה אמריקאית. אלן, ערב טוב. תשמע, אני מבולבל. ביידן ינצח, ביידן ינצח, ביידן ינצח, מוביל בסקרים, בום! טראמפ ינצח. מה? קודם כל אני מניח שאתה מתייחס ל-JP מורגן, אחד מהמכונים הכלכליים החשובים בעולם, נכון, שמוציא תחזית למשקיעים, תתכוננו כנראה שטראמפ הולך לקחת את זה. תקשיב, מאיפה זה הגיע? אני אגיד מאיפה זה מגיע, זה מגיע... טראמפ יפסיד, הוא מובס, לנדסלייד, מדינות המפתח, הוא מפסיד ב10%, רק לפני חודש. נכון, עדיין, אגב עדיין, תחפש את הסקרים עדיין, אבל מה אנחנו רואים מתחת לפני השטח? המגמה? לא רק המגמה, יותר מהמגמה, לפני שבוע, פעם ראשונה בתולדות ה-CNN, זה היה דבר מדהים, שני האנקרס, שני המגישים הכי משמעותיים שם, מדברים בינם לבין עצמם על זה שחייבים להפסיק את הפעם הראשונה, שהם לא קוראים לזה peaceful demonstration, קוראים לזה riots, כי זה פוגע, המהומות, כי זה פוגע על פי קבוצות מחקר, אנחנו יודעים שזה פוגע בקבוצות, עכשיו זה היה כמו מן הסוויץ'. עצור, אני רוצה שתבין, כי אתם צריכים להבין מה שקורה באמריקה, יש פה קבוצות מאוד גדולות של חקיינים שמביאים את זה לפה. מה אתה אומר לי פה, ששני המגישים אומרים שצריך להפסיק את הריוט, נכון, את המהומות, דון למון לא בגלל שזה פוגע קומו. באנשים. ברור, ברור. ולא פוגע שמדינה מתוקנת או חברה מתוקנת לא חיה במהומות. זה פוגע בנו בסקרים, אז בואו נפסיק את נכון. המהומות. ואז... זה נשמע לך נורמלי? לא רק שזה לא נשמע לי נורמלי, זה גם לא הגיוני שיש להם את הדאטה הזאת. אתה לא אמור לקבל קבוצות מיקוד, עם כל הכבוד, אני לא יודע... אלא אם כן הם עובדים ביחד. כן, זה נשמע מאוד ביזרי, זה קטע ממש ממש ביזרי, אבל מה שקרה, הם כאילו פתחו את הסוויץ' בשבוע האחרון, מה שאנחנו שומעים, כשהסים מגיע אגב אתמול, שג'ו ביידן מגיע בדיוק לפנסילבניה, ונושא נאום שלם על זה, שחייבים... רואים פה שאותם הפגנות ששבוע שעבר היה בקנושה בוויסקונסין, שגרם בסופו של דבר למוות, נכון, של בחור צעיר שירה והרג שני אנשים ופצע אחד. ובסוף השבוע, מה שלא דיברו על זה בכלל בישראל, על זה שתומך טראמפ נרצח, אפילו יש את הוידאו שבהם הוא אומר, we got him and then two shots, פעם, מורידים אותו, יש את הסרטון, פשוט זה מדהים, לא רואים את זה בתקשורת האמריקאית, כי זה לא מעניין את התקשורת האמריקאית, אבל מה שקרה... נכון? ואז מה שקורה, אנחנו רואים בבת אחת את ראש עיריית פורטלנד, שבמשך למעלה מ-90 יום, כולל בשבוע שעבר שהוא שולח אימייל מעליב לנשיא טראמפ, אומר לו, לא צריך את העזרה שלך, כי בקונבנשן הוא מדבר על זה שאני מוכן לשלוח... צריך להבין, רק תבינו, פורטלנד, עיר נמצאת במערב ארצות הברית. באורגון, נכון? אורגון, מדינה נפלאה אגב, מאומות חודשים. 90 יום, מאומות אימים. אין משטרה, כי משטרה לפי הפרוגרסיבי, השמאל הפרוגרסיבי,
זה לא טוב. נכון, זה תנועה שנקראת Defund the Police, זה תנועה שבעצם מבקשת להפסיק את הזרמת הכסף למשטרת, ובמקומות שלמים בארצות הברית, אכן גם ראיתי סרטונים של פאנץ, שאתה צריך הגיע הזמן שתיתנו אגרוף למישהו. נכון, נכון. עכשיו, זה כל המערכת... הם מסוגעים האנשים האלה? כן, כי המערכת בחירות הזאת, מה שטראמפ בעצם הוביל אותה בחודש האחרון, זה ההבדל, שים לב להבדלים. יש את תנועת ה-Defund the Police, והוא תנועת Defend the Police. על זה בעצם ליבת המערכת בחירות הנוכרית. אלא מה? שהסוס הזה ברח החוצה, והיום הדמוקרטים מבינים, הם מנסים למשוך את הברקס חירום. הם מצליחים? להערכתי לא, זה עדיין לא משתקף בסקרים, גם צריך להבין משהו. עיתון בלומברג מפרסם בשבוע שעבר מחקר אקדמי, שהוא קורא לזה The Shy Republicans, הרפובליקנים הביישנים. צריך להבין, היום רודפים אנשים על פוסטים בפייסבוק, הם מאבדים את מקום העבודה שלהם. אוי, באיפה זה מוכר לי? ואז מה ש... וואי, אימנת אותי. אני מצטער. רודפים אנשים על הדעות שלהם? אם הם ימנים? אז אנשים מתביישים להגיד שהם תומכים בטראמפ. עכשיו, יש מכון אחד שאני ממליץ לך מעכשיו והלאה, עד הבחירות, מכון אחד שנקרא מכון טרפלגר. הוא אגב בכלל מכון דמוקרטי, יושב בג'ורג'יה. הוא היחיד שבשנת 2016 פגע בול, כמעט בול, 306 אלקטורים, בפועל היה 304 אלקטורים. ומה הוא אומר? והוא אומר בשבוע האחרון, מדינה אחר מדינה, כולל דברים הזויים, שים לב, מיניסוטה, משנת 1972, מדינה דמוקרטית, 1900, קידומת 7, היא עוד לא נופלת, היא 0.3 עשיריות האחוז לביידן. אני רואה פה מגמה שהולכת ונסגרת, ואם אנחנו רוצים להסתכל לעתיד, בעתיד מחכים לנו בעצם שלושה אירועים מאוד מאוד משמעותיים שאנחנו ציר אחד מהם. האירוע המשמעותי הראשון זה הנושא של החקירה בסנאט, כולל הזימונים של ג'ו ביידן וכל החברים שלו. האירוע השני זה ככל הנראה, מה שנקרא הפתעת אוקטובר, הזריקה שטראמפ יפשוט את היד ויקבל את הזריקה להגיד שהמחלה נגמרה. וואו. והאירוע, לפי דעתי, האירוע עם מופע הזיקוקים, אם אתה שואל אותי, אני סתם ככה זורק, 6 לאוקטובר נשמע כמו תאריך טוב לסגור את זה. הסכם השלום. הסכם השלום, שתי מדינות, נוסף על איחוד האמירויות, במופע זיקוקי דינור שלא נראה כדוגמתו, שאם לא היה דונלד טראמפ וביבי נתניהו, זה היה הסכם חד משמעי נובל. אני אומר, כאיש שמעולם לא הצביע לנתניהו, אני אומר, מגיע לנתניהו על ההישג הזה, פרס נובל, נקודה. ונאמר אמן. פרסומות, אל תלכו לשום מקום, מעניין פה. תכף נשוב. ערב טוב, דוקטור מיכאל בן ארי. ערב טוב, שמעון. הבאת אתך את הדרכון שלך? את הדרכון לאן? מה, לנסוע לדובאי? לא יודע, צעקו עליי פה אנשים שאנחנו נמצאים פה, איך אנחנו מעיזים להגיע לכאן. כן, לא יאומן, אתה יודע שגם... לכן אני אומר, הגעת לפה, אני שואל, צריכת להתחמק ממשמעות המהפכה? כן, לקבל אישור פה מבעלי הבית שבמקום. אגב, אנחנו מודים להם, יכולים לבוא לשומרון, ליהודה, בלי כרטיס, בלי דרכון. הם פתוחים, יכולים לבוא, יש ינות טובים, יש גבינות, יש ארץ רחבה. ארץ התנך, הארץ של עם ישראל. בוא ניסה לסיפור שלך. תשמע, אתה מתנדב שיעמיד אותך לדין. תשמע, יש פה... הקצה הקטה? בדיוק, זה לא קצה הקטה. אדוני לא מסתכן, אני דואג לך באמת. לא, קודם כל, מה יש לי להסתכן? הלך מנדלבליט, אני רוצה להזכיר לכולם, לפני שנה וחצי, לקח אוסף של גיבובי קשקושים של התנועה הרפורמית, תנועה של חברים של ברק וכל מיני אלה. צריך להגיד שבמקביל הכשיר את בלד וכל השצים. הכשיר את בלד, והכשיר רצח של חיילי צהל, של אופר כסיף, הכשיר את האיש שאומרת לרוצץ ראשי ילדים, בלי שום בעיה. הוא ביקש ממנה עברות, ממני לא ביקש עברות. אתה יודע, יש פה משהו נורא והיום. בוועדת הבחירות, הרי דחו את ההמלצה שלו לפסול אותי. חצי שעה לאחר מכן, הפושע הזה, אני לא מבייש להגיד, הדליף לתקשורת שהוא הולך לפתוח בחקירה נגדי, כדי להגיש נגדי כתב אישום. חצי שעה לאחר מכן. למה? כדי להשפיע לבית המשפט העליון. אם רצית לפתוח בחקירה, היית עושה את זה קודם. אחרי יומיים הוא בא לבית המשפט העליון. לינץ'. לינץ', עורך דין שלי לא יכול לפתוח את הפה. אומר משפט ראשון, אומרת לו חיות, זה לא מה שטענתם קודם. זה... תני לו לדבר. אני ביקשתי לדבר, דיברו בינינו, תנו לי שתי דקות. נכנסו לתוך דבריי, צעקו עליי, נשף המסכות של בן ארי. לא היה שם דיני ראיות, היה לינץ', ממש זה בית ספר לבית דין שדה. זה מה שהיה שם. אבל אתה מתפלא? לא, אני לא מתפלא, אבל מישהו פה הרים לי להנחתה. אנשים שלא מוכנים להכשיר ארץ של בית, של מחבל, שרצח יהודי. לא, זה לא מקרה קיצון. לרוצץ ראש של חייל, זה לא מקרה קיצון. אבל יישוב שלהם מצפה קרמים.
לא, מדובר, אתה מבין, הם מסדרים את השיח מחדש. הלך שי ניצן והתגאה קטי דם כדי לפסול את בן ריקי, אנחנו צריכים להגביר על גבולות השיח. מה זה, ג'ורג' אורוול? מה זה פה? אז זה רק ההיסטוריה, אז מה אתה עושה עכשיו? אתה לוקח את זה ומה אתה עושה? בת נוער רפורמית אומרת, שמונה שבוטים אמרו להמליץ להגיש נגדו כתב אישום. תמיד. תגישי כתב אישום. עכשיו, יחשבו שאני רועד מפחד. אני מחכה לזה, כי מה יקרה בבית משפט, בדין ראיות? אני אביא את כל הראיות שלהם. הם חתכו דברים, סילפו דברים, ויש דברים בינם, אני... מיכאל. תשמע. מיכאל, יקירי. תשמע. מיכאל, אתה קצת תמים. אני לא תמים בכלל. אתה סומך על מערכת המשפט? אני לא סומך על מערכת המשפט. אני לא מוכן ללכת למערכת המשפט הישראלית שהעמידו אותי לדין, שאני אגיד שהחזקתי את המשקפיים האלה עכשיו. אבל הם יצטרכו. זאת תהיה אמת לשעתה, אמת לחרטטתה. בדיוק, אני אספר לך סיפור. מיכאל, בחייך, אתה סומך עליהם? אני אגיד לך למה היינו יצאים במצוקה. ששאלו לפני כזה בן כספית, שאל את התקשר לפרקליטות, תגידו לי משהו אחד שבן ארי גזענות. הוא בן ארי אמר להעמיד אותם מול כיתת יורים. כל מי שמדבר, אמרתי, זה היה מדובר, דיברתי על ערור, על ישמעאל עני, אמרתי, כל אלה, מי שמדבר נגד מדינת ישראל צריך להעמיד אותם מול כיתת יורים. אסור לי להביע כזאת דעה של מוות למחבלים? אסור לי להביע כזאת דעה, אבל הם הוציאו את זה מהקשרו, וכאילו אני אמרתי את זה נגד כל מי שמדבר נגד מדינת ישראל. ואגב, גם זה, אם אני הייתי אומר, מי שמדבר, הוא יכול מחר להרוג. דיבורים יכולים להרוג. אני לא יכול, זו גזענות. שופטת בית המשפט העליון, נשיאה, כותבת בנימוקים, בן ארי אמר שהערבים כלבים. אחד הדברים שאני מתעקש עליו עם תלמידים שלי. אני לא מזלזל באויב שלי. לא מזלזל, אני מעריך אותם. אני כותב עכשיו ספר, אני עוד נדבר על זה. ספר על ערבים. ספר על ערבים. ערבי ישראל. על ערבי ישראל. אני כותב על התנועה האסלאמית, אני אומר לך, הערצה, הערצה, המידור, התכנון, החשיבה לטווח ארוך, בניית המנהיגות. הערצה, הם רוצים להשמיד את ישראל. לא, זה הערצה על היכולות שלהם. על החוכמה שלהם ועל ההבנה שלהם שעומק אידיאולוגי בסופו של דבר יביא לניצחון. פה אתה רואה מסביב ריק, ריק, שטוח לחלוטין. אז אתה מדבר על עומק אידיאולוגי, ואתה דוקטור ואתה היסטוריון, אני באמת רוצה לשאול אותך לעומק. לא, אבל אני רוצה לומר משהו, שנייה אחת. רגע, עזוב, אתה רוצה להשלים משפט? רוצה להשלים משפט, כן. היא כתבה עליי שאני אמרתי שהערבים כלבים, אני לא אמרתי ערבים כלבים בשום אופן. זה הוצאת שם רע, כי אני לא אמרתי כזה דבר. אין לה שום מקום שם בן ארי אמר, עכשיו הם חיפשו את הגזענות. שאתה אומר כלבים. אולי עושים אטבש, אולי אמרת ערבים. אמרתי ככה, אני אגיד לך בדיוק מה, מאיפה היא לקחה את זה. ואם אתה סופר אותיות, יוצא שאמרת ערבים כלבים ואומרים ארטיק. זה משהו כזה, אני אמרתי צריך. אגב, זה נראה לך פתיחה, אבל אני לא צריך. אני אגיד לך מה קרה. ערבים בחיפה הפגינו בעד אלה שיורים טילים מעזה, בזמן שירו טילים מעזה, זה סיפור לפני כמה שנים, ובעד שחרור האסירים הפוליטיים, בעד שחרור רוצחי יהודים. אמרתי, ערבי החיפה שאני מדבר עליהם, צריך לקרוא לכלב בשמו. ערבי חיפה, דיברתי על אלה, הם גייס חמישי. אני לא אמרתי שהם כלבים, אמרתי הם גייס חמישי. אני עומד על זה שהם גייס חמישי. אסור להגיד שמדובר, שיש פה גייס חמישי? לא, אסור להגיד, הם יגבילו את גבולות השיח. אתה שוכח מה מותר ומה אסור. לרצוח חיילים מותר, לדבר כמו שאתה מדבר אסור. אבל אני רוצה לשאול אותך לעומק ברצינות. בבקשה. תשמע, איך הגענו למצב, באמת, שבית משפט של מדינה יהודית, שבאים ואומרים לו, תהרוס בית של מחבל שרצח חייל, שופט אומר, זה לא מקרה קיצון, אנחנו לא נהרוס את הבית של המחבל. וכשבאים ואומרים לו, אל תהרוס יישוב של יהודים, על טעות של המדינה, המדינה הקימה את מצפה כרמים כפשרה, לא נחזור על זה, מוכים את זה. מה קרה לנו לעומק? מה קרה לנו? אני אגיד לך בדיוק... מה, הם שונאי ישראל? אני אגיד לך בדיוק מה שקרה. הם הרי לא בעד שירצחו פה חיים, נכון? מה הסיפור? אני אגיד לך בדיוק מה שקרה. השיח הפך להיות שיח שגם אנחנו נכנסנו אליו שיח משפטי. נכנס לשיח משפטי, שיח משפטי, ואני קורא המון המון ספרי משפט כרגע, אוניברסיטת תל אביב וכל מיני כאלה, מכון ון ליר, זה שיח הזכויות, השוויון. בשיח הזה מדינת ישראל היא פושעת. למחבל יש זכויות? אתה לא מבין, בוודאי. הבנתי שיח זכויות, אבל בוודאי, מחבל, בחברה נורמלית. בוודאי, החייל נכנס אליו הביתה? מבחינת ההשקפה שלו? מבחינת ההשקפה מותר שלו? מותר לרצוח אותו? תשאל את יריב אופנהיימר. תשאל, תראה איך הוא מתבטא. יריב לא יגיד ככה, מיכל, אתה מקסים. הוא יגיד את זה בצורה מתוחכמת, הוא לא יגיד ככה. הוא יגיד בצורה מתוחכמת, אנחנו לא צריכים להיות שם. הוא יגיד את זה בצורה מתוחכמת, אחרים יגידו, זה שהם שם, הם אשמים. עכשיו, מה חושב בית המשפט העליון? מה חושב מזוז הזה? אנחנו כובשים, מותר להם להתגונן. זאת התפיסה. ופה בעצם לקוח העניין, שאנחנו כובשים. אנחנו זרים לארצנו. אנחנו זרים בזמנו, לכן בזמנו. אגב, גם תל אביב לא שלנו. לכן בזמנו, אני התנגדתי לחוק ההסדרה, לא התנגדתי בפועל, אמרתי, זה שטות. אני צריך הוכחות. אנחנו צריכים לסיים, אני רוצה לשאול אותך שלא נסכים על הכל,
אתה לא מתלהב מהמפרציות והשלום עם סעודיה, ואולי... לא, אני אגיד לך את האמת. אני אמרתי את האמת. יכירו ובידו כל השבט תבל, כי לך תיחה כל בך. יש כאן הכרה של העולם, שעם ישראל שב לארצו, הרכבת יצאה, הקדוש ברוך הוא החזיר, עכשיו אנחנו צריכים להבין, מה שיש בהפטרות שלנו עכשיו, שהרחיבי בקומו עליך, ויריות עידותה יחזק, כי להמשיך בהתיישבות, באחיזה בארץ, ואיך אמרתי פה לתושבי תל אביב, אתם מוזמנים, ארץ רחבת ידיים, תפסיקו פה עם הקופסאות האלה, גם אתה וגם אני גרנו פה פעם, בואו לשומרון. נכון, היינו אפילו באותו סניף בני עקיבא. מיכאל בן ארי, שתהיה שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. תודה, שמעון. שרה בק, ערב טוב. מה שלומך שם בתל אביב? שמעתי שקראו לך להגיע לשומרון. מה? תקשיבי, את לא מאמינה. התחילו לצעוק עליי, אמרו לי, אתה צריך לבוא לפה עם דרכון, אחרת אתה לא יכול להיכנס לפה. זה מאוד פגע בי. שרה, למה לא באת לעזור לי? האמת, בפעם הבאה אני מיד מגיעה לעזור. סגור? נגיד. שרה בק, משדר החדשות המרכזי של ערוץ 20. השידור שלך.